זה הולך כך, אפשר לקבל את זה? לך דודי לקראת קלה, מאוד קל. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, פני שבת נקבלה. אין סופרן בכלל בקהל? אני שומעת רק גברים. לך דודי לקראת קלה, או פני שבת נקבלה. משפט שני עושה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. אז יש לנו AA, אבל AA טאג. ככה לימדו אותי, לפחות שזה המונח. AA וריאנט, כן. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, ישמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה שרים. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת שתוכחי ומתהמי, בחי יחסו אני אעמי, בני ונטה, איפה אתם? לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי שבת נקבל.
שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, בואי קלה, שבת המלכה. שבת המלכה. תודה לכם, תודה רבה. אורל אושרת, ניצן טרייסמן, לירן בדור, פגי סידור, תודה רבה לבית אביחי. תודה רבה לכם. ותודה לחביבה ש... חשבה על הקונצפט, נכון, ואנחנו חושבים עליה. תודה רבה לחברי בדיה, שולחים לך אהבתנו מכאן. זהו, ותודה רבה לכולם, תודה. תודה, תודה. תודה.